¿Pasó? ¿Quién? Ok. Más que lo tenemos acá. Ok. De la Lucua, ok. Ok. שלום לכולם, איזה יופי, איזה נוף, איזה ארץ ישראל, תראו איזה נוף מדהים. מה רבו מעשיך השם? מה רבו מעשיך השם, איזה נוף מדהים. איזה יופי. יש עוד פסוק יפהפה, וידי על כנפי רוח. וידי על כנפי רוח, נכון. הקדוש ברוך הוא עצמו הוא דואג. וגם אנחנו, מבקים אותו. איזה מדהים, אין המלון שאשתי ואני היינו פה לפני כמה שנים. ואז ראינו את זה מהחלון. להרגיש מה הקדוש ברוך הוא עושה לעצמו, זה מזמן. וואי, איך הארץ היא יפה. תודה השם, תודה רבה השם על הזכות הנפלאה. זה מה שאני רואה פה מלמעלה, הנה הים פה למטה. יאללה. עושים קצת תרגילים. וואו, איזה כיף. וואו, איזה מדהים, איזה מדהים. חבל על הזמן. אני הייתי בצנחנים,